אני ניצן גורן, בת 18, רוכבת רכיבה אומנותית. חיה ונושמת ספורט. הסוסים הם חלק בלתי נפרד מחיי. את היום שלי אני מתחילה ב-5 בבוקר בבית ברחובות. מתארגנת ונוסעת לחווה בעודים. היום שלי כל כולו סביב האימון. הרכיבות והטיפול בסוסים. במהלך היום, מעבר לאימון ולרכיבות, אני עובדת בחווה. עוזרת במשימות היומיומיות, בטיפול ובניקיון. כל זאת על מנת לשמור על הסוסים ועל רמה גבוהה ומקצועית של הטיפול בהם ובסביבת המגורים שלהם. הרכיבה דורשת לא מעט מאמץ, כמו בכל ענף ספורט אחר. אך כאן אתה נמצא עם שותף שמדבר בשפה אחרת, ועל מנת להצליח, היחסים בין הרוכב לסוס חשובים לא פחות מהאימונים. הסוסים הם החברים הכי טובים שלי. וחוץ מלרכב עליהם ולטפל בהם, אני מאוד אוהבת לפנק אותם ולהיות בחברתם. אני שואפת להגיע לרמות הגבוהות ביותר ולייצג את ישראל בתחרויות בינלאומיות. אני חיה עם סוסים מגיל צעיר. בעצם נולדתי לעולם הזה. אבא שלי טל רוכב ומאמן רכיבה אומנותית מוכר. ניצן רוכבת מוכשרת ורצינית, ויש לה את כל מה שספורטאי צריך כדי להצליח. אני רוכבת על מספר רב של סוסים, מה שמאפשר לי ללמוד ולהרחיב את הידע שלי באימון שלהם וברכיבה שלי. שואלים אותי הרבה פעמים אם זה לא קשה מדי ואם יש לי זמן לנוח ולבלות. יש לי מטרה. כל יום אני מרגישה שאני מתקדמת, ואין הרגשה טובה מלדעת שאתה עושה משהו שאתה כל כך אוהב ומאמין בו. באליפות הארץ האחרונה התחרתי עם פשוש. נתנו מעצמנו הכל ועשינו תרגיל מוזיקלי שאני אהיה גאה בו כל החיים. במהלך התרגיל הרגשתי שאני בתוך בועה, רק אני ופשוש, ונהניתי מכל שנייה. הרגשתי שאנחנו בהרמוניה מושלמת ופשוט מרחפים במגרש. כל השנה עבדנו בשביל הרגע הזה. למרות כל הקשיים והמכשולים שהיו לנו בדרך, הצלחנו וזכינו במקום הראשון. היום אני רוכבת ברמה הבינלאומית המכונה פרי סנט ג'ורג'. המטרה שלי היא לטוס לאירופה על מנת להמשיך ולהתקדם בספורט הרכיבה. להתאמן אצל הטובים ביותר ולהתחרות ברמה הבינלאומית תחת דגל ישראל. אני חולמת ומאמינה שאוכל להגיע לאולימפיאדה. כן, אולי זה נשמע שאפתני למדי, אבל זה מה שהופך אותי להיות מי שאני.